שלום לכולם, כאן ליאון מטימקאד, טיפ נוסף לחודש. אני רוצה לדבר על הנושא של הסנטר ליינס, מה קורה כשאנחנו צריכים לראות את הסנטר ליינס, למה לפעמים לא רואים אותם ואיך אפשר לדאוג שכן יראו. אז כמו שאתם מכירים, אני מדבר על הסנטר ליינס של הצנרת כרגע, אבל כמובן שיש אותם גם בתעלות של המיזוג. כרגע פתחתי פה קובץ לדוגמה, כפי שאתם רואים אני בדיסציפלינה של פלאמינג, ולכן סנטר ליינס כרגע נראים. אם אתם לא רואים אותם מאיזושהי סיבה, אז אחת הסיבות היא זה שבתוך ה-Visibility Graphics פשוט לא מוגדרים לכם ההגדרות הגרפיות מבחינת נראות ב-Pipe Fitting ו-Pipes. תפתחו, תוודאו שה-V פה ב-Center Line מסומן בשניהם, וככה תוודאו שאתם רואים אותם. מעבר לזה, אם אתם עכשיו עובדים כמתאמי מערכות או ממדלי מערכות, ואתם רוצים לעבוד בדיסציפלינה שנקראת coordination, זה משהו שמקובל לעבוד ב-coordination לפעמים, כי אנחנו רוצים לראות גם את הקירות וגם את הרצפות וכל מה שקשור למבנה בצורה מסוימת ולא בצורה אפורה, ואז אי אפשר גם כל כך להגדיר אותה. אז אם אני עובר ל-coordination, תשימו לב שבמצב של coordination ושאני כמובן ב-hidden line פה, אני מפסיק לראות את המרכזי צנרת שלי, וזה קצת בעיה כי אני צריך לראות אותם כדי לתת את המרחקים, כדי לתת הגדרות, לא חשוב. אז אם אני עובר ל-wire frame, אני כן רואה, והכל בסדר, אבל לא תמיד אני רוצה לראות wire frame, הרבה פעמים אני עובד ב-hidden line. אז אם אני רוצה לשלב בין ה-hidden line לדיסציפלינה coordination, וכן בכל זאת לראות את המרכזי צנרת, הנה לכם פטנט נחמד, ב-visibility graphics פשוט תגדירו שקיפות ל-pipe fittings, ושקיפות לפייפס. אפשר לתת משהו כמו 60%, זה אמור להיות מספיק, פייפס ו-60%. שימו לב שאם אתם כבר בפייפס ונכנסים לתוך הסנטר ליין, ניתן לעשות גם אוברייד כדי שנוכל לראות את הפאטרן של הסנטר ליין כמו שאנחנו רוצים לראות, בצורה ספציפית. כמובן שגם הקנה מידה ישפיע. בכל אופן, ברגע שאני בדיסציפלינה coordination ועובד ב-hidden line, עשיתי שקיפות, והנה קיבלתי את המרכזים, למרות שאני ב-hidden line וב-coordination. אוקיי? וכמובן שהקנה מידה, אם אני מצטמצם קצת, ישפיע על הקבקוב, ככל שאני אתקדם יותר, הקבקוב יהיה בהתאם, וזה כבר ניתן להגדיר בפאטרן עצמו. אוקיי? מקווה שזה היה שימושי, בהצלחה לכולם.